דבר, מה השאלה? האם אפשר לחוות את ה... לחוות את אלוהים, כן? שלא עוד כדי חסכן. אוקיי, מה אתה חושב? שאי אפשר? אז אני אגיד לו שאפשר. תקשיב, בעיקרון אפשר. לא רק שאפשר לחוות את אלוהים לא דרך השכל, אלא בסופו של דבר, כדי לחוות את אלוהים צריך בלי שכל. בסדר? Okay. אלא מה? שביום יום, כשאתה אומר, זה שולחן, זה כיסא, במה אתה משתמש? בשכל. עכשיו בוא נניח שאפשר לחוות את אלוהים בלי שכל. עכשיו השאלה נשאלת היא, מה יקרה כשתלך ברחוב ותראה מולך רכב? אתה תזוז. במה אתה משתמש? בשכל. עכשיו, אם אתה תראה את אלוהים רק בלי שכל, אז מה יקרה כשתראה מולך רכב? את מי תשכח? את אלוהים. מבין את הבעיה? נגיד לדוגמה שאם תעשה מדיטציה, נניח תראה את אלוהים, נניח. אתה לא תראה אותו, אבל נניח שתראה אותו. אבל מה לעשות שכשאתה הולך ברחוב, עוברים מולך אנשים, אתה לא יכול לעשות מדיטציה. עכשיו, מה אני מציע? אני מציע שבשכל שלך תראה אותו. אז אם תראה אותו בשכל שלך, תוכל לראות אותו תמיד. תסביר מה אתה. בסופו של דבר, ההגעה לשם היא שכלית, כי... לפי מה שאתה אומר, אם זה לא יהיה שכלי... אם זה יהיה רק... אם זה יהיה... לא אכפת, נגיד שכן, אבל אם זה לא יהיה שכלי, מה יקרה? אז אתה מדבר עם לקוח בעבודה, לא תוכל להיות בחוויה הזאת. ומה לעשות שאתה כמעט 24 שעות ביום נמצא בשכל שלך? רגע, כי להיות אלוהים זה לא שכל, עוד פעם. אתה שאלת אם אפשר להיות אלוהים בלי שכל. לא, אני לא אומר לטכניקה שלך. הטכניקה שלך היא הרבה... אני מתכוון אם אפשר להגיע לחוויה להיות אלוהים בלי שכל. אני טוען... רגע, בוא נתסביר עוד פעם לשאלה. אתה הולך באיזושהי דרך להעמיד אנשים לחוויה. נכון, באמצעות הבנה, שכלית. באמצעות הבנה. שכלית. קוראים את הספר, מסבירים ו... לאט הם מגיעים לחוויה הזאת, וזכרנו על זה חוויה. נכון. שאלה אפשר להגיע לחוויה, לא יודע איך... אם תהיה, אוקיי, מה אתה אומר? השאלה אם אפשר להגיע לחוויה? לחוויה הזאת, שלא כדר של לימוד... ברמה הפרקטית? כן. אין אפשרות. יש אפשרות. אם תצליח לגרום לעצמך להשתגע ולא לדעת שאתה קיים. אם תצליח לגרום לעצמך להשתגע קצת, אתה לא תגיע. אם תיקח סמים, אתה לא תגיע. אם תעשה מדיטציה, לא תגיע. אם תצליח לעשות משהו שיגרום לך להיות משוגע כל כך גדול עד כדי כך שלא תדע שאתה קיים, הגעת. אתה מכיר משהו כזה? שיגרום לך לא לדעת שאתה קיים. חוויות חוץ גופיות וכאלה. אתה תמיד יודע שאתה קיים. אתה תמיד יודע שאתה קיים. חוץ גופיות, עם גופיות, בלי גופיות, אתה תמיד יודע שאתה קיים. אין לך חוויה שאתה לא יודע שאתה קיים. תמיד אתה בחוויה, אני משהו. נכון? אתה רוצה, זה דרך, אז מה אמרתי לך בעצם? לך מתחת לשכל, אבל מה אני עושה? אני אומר, לא, אני יכול להביא אותך דרך השכל לזה, שתישאר שפוי, אף על פי כן תגיע לזה. תראו, כי בן אדם בחיים עובר מה שעובר, אבל אף אחד אין מושג לאיפה זה מוביל. אני אומר, אבל איפה זה מוביל? לאיפה כל המהלך הזה מוביל? מה התכלית? אז אני מגלה לך, אתה יודע, אומר לך, רצתי מהר לסוף, בדקתי לאיפה זה מוביל. אומר לך, זה מוביל שתהיה אלוהים, שיהיה לך שלמות. ואז אני אומר לך, עכשיו תרוץ גם אתה. כי אם אתה תמשיך לאט, אז אתה תמשיך לאיפה זה מוביל, לאיפה זה מוביל. אומר לך, רוץ, רוץ. בסוף מי שמחכה לך זה אתה. וואי, איזה חיבוק הוא יקבל. הבנו?